אז לכל מי שחושבים שיש מערכת חינוך אחת בישראל, ממלכתית, אז בואו נתחיל להיכנס לנבחי מערכות החינוך בישראל. איתך דוקטור מרווה שלו מרום, את ממכון שכטר וקרן טלי, אז בואי נתחיל מורה נבוכים. קודם כל, אשראי, כבוד גדול להשתתף בפודקאסט הזה ולדבר איתך על הנושא הזה שמרוב שהוא כל כך עצום בחיינו הוא כמעט נסתר מן העין. מערכת החינוך היא הרבה פעמים מקבלת את האש מכל המערכות האחרות בישראל בתור הדבר שהוא שיא הפגע, כלומר הדבר שעליו צריך לבנות כדי ליצור עתיד חדש. התקוות שיש לנו מחינוך הן תקוות עצומות, וככה זה בארצנו הקטנטונת וככה גם ברחבי העולם. תמיד התחושה היא שמי שהולך לחינוך ושתהיה לו מערכת חינוך טובה שתגבה אותו, גם יצליח בחיים וגם יצליח לקדם את האומה שהוא חלק ממנה למקום טוב יותר. עכשיו, אצלנו כאן בארץ מדובר בתהליכים שהפכו את מערכת החינוך שלנו בעצם לארבע מערכות נפרדות, הם תהליכים שהתחילו הרבה לפני קום המדינה, התגבשו בשנים הראשונות, בעשורים הראשונים למדינה, ובעצם מה שאנחנו רואים עכשיו זה בעצם ריבוי כמעט לא קוהרנטי של מה זה אומר לחנך ולהתחנך בישראל, ללמוד וללמד. אם אנחנו מדברים על מערכת החינוך הממלכתית והממלכתית דתית והערבית, שלא לדבר על מערכת החינוך החרדית שהיא אפילו לא ממלכתית כרגע, כלומר יש לנו בעצם מפלצת ארבע ראשית שבתוכה מתקיימים סוגים שונים של כן, מתקיימות סוגים שונים של חינוך, של מערכות חינוך ושל שיעורים, ומעבר לשיעורים ולמקצועות שאנחנו לומדים במערכות האלה, אנחנו בעצם לומדים להיות ישראלים באופן אחר. וזה נראה לי המקום שבו אנחנו כאנשי חינוך עכשיו מנסים לראות איך המערכת שעומדת מאחורינו יכולה לעזור לנו, אם לא לצאת מהמצב, לפחות להבין אותו קצת יותר טוב, אז האמת היא שהיא חלק מהבעיה. מכיוון שכשחרדים לומדים בנפרד ודתיים לומדים בנפרד וחילונים, שלא לדבר על אשכנזים ומזרחים, שגם הם ברוב המקרים לומדים בנפרד, מרוב שצפוף לנו כאן יחד, אנחנו כמעט ולא שמים לב את מי אנחנו כן פוגשים בבית הספר ואת מי לא. אבל המפגשים האלה ומה שאנחנו לומדים הופך להיות קריטי בהמשך החיים שלנו. כן, לצערי זה באמת, כמו שאת אומרת, עוד אפילו לפני קום המדינה, ובעצם דיברו על ממלכתיות, מדברים על מגילת העצמאות, ומתגאים בזה שכולם חתמו, אבל זה בעצם חתמו ומיד נפרדו. זאת אומרת שבעצם מקום המדינה אנחנו חיים בקטגוריות שונות, בעולמות מקבילים. האמת היא שאפילו עוד הרבה לפני קום המדינה, וכשמסתכלים על מגילת העצמאות תלויה לי כאן, ולפעמים כשמדברים איתי עליה עכשיו, אני קצת צוחקת, כי בשנים שכתבתי את הדוקטורט, אני הסתכלתי עליה לגמרי לבד. אף אחד לא חשב שהיא רלוונטית לשום דבר, ופתאום אני רואה כמה זה נחמד לדעת טיפונת על מה שפתאום הופך להיות כל כך רלוונטי. אז האמת היא המחלוקות שהיו כבר אז, עוד הרבה לפני קום המדינה, לגבי מהי מדינה יהודית, או אפילו מיהו יהודי, מיהו האזרח שאנחנו רוצים לטפח פה, מהו היהודי החדש, אל מול היהודי הישן, רק תדמיין את המגוון של האידיאולוגיות של האנשים שהגיעו לפה, מגוון ציונויות שונות שהגיעו גם ממקומות אחרים באירופה ובעולם, וניסו לכונן כאן איזושהי תרבות חדשה. אני מאוד נחרטו בי המילים של בן ציון דינור, שהיה שר החינוך השלישי, אבל באמת שר החינוך המיתולוגי של ישראל, שאמר, תראו, מערכת החינוך היא הכלי העצום ביותר, הגדול ביותר, לבניין העם, העם הישראלי. וככל שהיא תהיה מנוהלת על ידי המדינה בשיטה יותר ריכוזית ויותר מוחלטת, ככה אנחנו ניצור איזושהי זהות לאומית מלוכדת באמת מגלויות שכל אחת קראה ליהדות בשם אחר ועשתה דברים אחרים בשמה.
כך בעצם שהפעם הראשונה שנדרשנו רגע לראות מה כל אחד עושה ואיך אנחנו קוראים לזה, הייתה כשהתכנסנו כאן בארץ. וכבר באותו הרגע, כשדינור ניסה להוציא את חוק החינוך הממלכתי, שזה משהו שקרה ב-1953, אז המטרה הייתה באמת להשליט איזשהו סדר גדול מלמעלה. אנחנו נגיד לכולם איך להיות ישראלים. עכשיו, מה קורה ליהודים או לישראלים שאומרים להם מה לעשות? הדבר הזה מאוד מהר מתפרק, וממש באותה השנה, באותו הרגע שהוא ניסה לכונן את החוק הזה שתהיה מערכת אחת, התחילו לבצבץ השאלות הבלתי פתורות, העמוקות מיני ים, של מה זה אומר בכלל חינוך יהודי, ומה זה אומר חינוך יהודי בחברה מדינית, כלומר מדינה שמנסה לטפח חברה שיש עליה גם הישרדות, ויש עליה גם ביטחון, ויש עליה גם זהות לאומית ותרבות חול שבכלל לא קשורה ליהדות. איך בתי הספר הולכים לעשות עם זה משהו? עכשיו, ברור, מה שאנחנו קוראים לו סטטוס קוו, מהקראי תרנגולת האלה שאנחנו התחלנו להסכים לגביהם אי אז, ואמרנו, טוב, נו, בסדר, אנחנו כבר נמשיך עם הצרות הברורות יותר. אז במקרה של מערכת החינוך, הסטטוס קוו פעל באותו הכיוון, באותה הדרך. כלומר, אנחנו ניקח לנו עצמאות מסוימת, אנחנו בתור למשל החמד, אנחנו נעשה לנו את הדברים שלנו. לחמד אגב יש גם לחינוך הממלכתי הדתי, למשל במנגנון הפיקוח שלו הוא מאוד אחר ממנגנון הפיקוח של החינוך הממלכתי, כי הממלכתי דתי גם מחובר לרבנות ויש נציגים מהרבנות בוועדות שמתכנסות סביב הדבר הזה. זאת אומרת שכל הדבר הזה, כל הקונסטלציה הזו נוצרה בעצם איזשהו ניסיון לא להאיר את השד מרבצו, את השד שבעצם את אי ההסכמות שלנו. ולכן באמת העצמאות היחסית שניתנה כדי להרגיע את המצב אז, בכל זאת הם היו חייבים ליצור משהו מאפס, אז היום אנחנו כבר אוכלים את פירות הבאושים שלה, כי אנחנו לא לגמרי יודעים מי זה אנחנו הזה. אבל כשיש מערכת אחת שמה שריצה את מי שהכין אותה היה זה שיש שם גם נציגים של הרבנות וגם נציגים של הממשלה, ואז מערכת אחרת שיש שם רק נציגים של הממשלה ולעולם אף אחד מהרבנות לא ידרוך שם, והמערכת החרדית שהיא בכלל לא ממוסדת על ידי המדינה אלא נתנו להם את החירות הזאת ליצור משהו אחר, ופתאום לשס יש את מעיין התורה, ופתאום יש גם אתה יודע, בתי ספר אנתרופוסופי מצד אחר, לקרוא לזה מערכת זה כאילו, זו הגזמה פראית, אנחנו חיים בכאוס. זה אוסף רב של מערכות, רב תרבותיות, וצריך לזכור שאם קום המדינה היה איזה חלום על כור היתוך, אבל עם כור היתוך נתנו מעמד לדת מאוד גבוה, ובעצם עם כל הדברים האלה הם לא לקחו בחשבון שיש פה ערכים מתנגשים, ואנחנו עכשיו בתהליך ההתרסקות, והייתי אומר שבעיקר מי ש... עיניו היו עצומות לרווחה, אני לוקח רגע, לא שם שאני המצאתי את זה, זה בא מהקולנוע, אבל באמת החילוניים, אלה שרצו פה חינוך ליברלי, נרדמו וחשבו שהכל בסדר, ואז אני זוכר שצבי לעם אמר לא ללמוד תנ"ך מכל כך מוקדם, ואף אחד לא שעה, ואנחנו מדברים על מישהו שכתב את זה ממש לפני המון שנים, ופשוט כולם התייחסו לזה, תעזוב, נו, זה בסדר, קצת יידישקייט וזה, והיום אנחנו בתוך זה. האמת שזה, אתה מתאר כאן כל כך הרבה דברים, גם את ה... בעצם הפאנץ' שקיבל המחנה הליברלי, המחנה החילוני, כשהוא פתאום קלט שאין לו בכלל מערכת חינוכית להסתמך עליה. היעדר המערכתיות הוא רק שיקוף של היעדר התפיסה הכוללת, שבעצם גם אם אנחנו ליברלים, אנחנו לא יכולים להגדיר את עצמנו על דרך השלילה, כלומר, ליברלי זה לא יהודי. צריכים להיות איזה שהם ערכים שאנחנו מחנכים אליהם בשם הישראליות, ואני חושבת שכאן נתקענו בבעיה. אני רוצה לחזור למה שאמרת, קודם כל, לגבי העיניים העצומות לרווחה. נראה לי שהעיניים העצומות לרווחה היו של כולנו, גם של אנשים מרקע אחר, הרבה ממה ש... כשאני התחלתי ללמוד על מערכת החינוך בישראל, קודם כל עשיתי את זה רחוק באמריקה, אז יש דברים שאפשר לראות רק ממרחק אוקיינוס, ואני מאוד שמחה שהיה לי את האוקיינוס, אז זה דרכו להסתכל. אני הסתכלתי על החוויה החינוכית של נערות יוצאות אתיופיה, שהיו צריכות להתגייר כדי לקבל את האזרחות, כשהן הגיעו לכאן בתחילת שנות ה-2000, ושהחינוך הדתי היה חלק מתהליך קבלת האזרחות שלהן, וחלק מהתהליך של הגיור שלהן.
וכשאני ניסיתי לדבר, בעצם לשאול מהי החוויה של יוצאי אתיופיה במערכת החינוך הדתית, אז יצא לי לדבר, באמת, הייתה לי זכות גדולה לדבר עם שמעון אדלר, זיכרונו לברכה, שהיה מנהל של מערכת החינוך של החמ"ד במשך הרבה שנים. והוא אמר לי, תראי, את לא יכולה להבין את המצב של יוצאי אתיופיה במערכת החינוך הדתית, לפני שתביני בכלל את המפץ הגדול של המערכת הזו, והאופן שבו השתמשו בה או ניסו דרכה להכיל את העלייה שהגיעה מצפון אפריקה. כלומר, כל מה שמתרחש עכשיו במערכת החינוך הדתית, כבור הקבוצה הקטנה שניסיתי לחקור, כי זה מה שעושים בדוקטורט, חוקרים קבוצה קטנה, בעצם אנחנו רואים כל מיני, אתה יודע, גוויות שעולות מהארון, למשל זה שכשהגיעו לכאן יוצאי צפון אפריקה, והגיעו באמת בתקופה שהיו כאן 650 אלף איש שקלטו 1.5 מיליון בתקופה מאוד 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 קצרה, הצורך לתת מענה מאוד מאוד מיידי, בעצם גבר על הניסיון רגע להכיר ולהבין מי הוא האדם האחר, מהי היהדות שהוא מביא, והאם זה משהו שאנחנו בכלל יכולים לעשות איתו ולהתחבר איתו. ולכן בעצם המטרה הראשונה הייתה לנסות לחבר אותם לחינוך הממלכתי, כלומר את יוצאי צפון אפריקה ואת קהילות ספרד, באמת להביא אותם לחינוך הממלכתי, וההתנגדות של הקהילות שהיו יותר מסורתיות בעצם הביאו אותם למערכת החינוך הדתית, אבל אחרת למה שנקרא מקיף דתי, משהו אחר מהבתי ספר הפרטיים או חצי פרטיים, האולפנות שבהם משפחות האליטות יותר, האליטות האשכנזיות שהקימו את החמ"ד, שלחו את הילדים שלהם, כך שבעצם נוצרה לנו מערכת שאפילו בשם הדת מבדילה בין סוגים שונים של יהודים, גם על פי המסורת שלהם וגם על פי המקום והזמן שהם הגיעו מהם. אז כבר במקום הזה, כשאנחנו מסתכלים על תופעות שאנחנו רואים בחוץ, למשל מסורתיות או התחרדות שקורה ברוב החברה הישראלית, אבל גם באוכלוסיות האלה, אז בהחלט אפשר לראות איזשהו בקלש לתהליך מאוד עמוק, שבתוכו בסופו של דבר נורא חשוב לזכור שהמסורת שהביאו מהבית והמסורת שלומדים בבית הספר כחינוך דתי, ברוב המקרים זו לא אותה המסורת. ולכן יש כאן איזושהי אידיאולוגיה מדינית שכשאני יכולה להבין הרבה מאוד כעס ועברה או חוסר אמון מצד כולם במערכת הזו, זה בין היתר כלפי הדבר הזה. כלומר, אנחנו באנו ללמוד יהדות ולמדנו בעצם להיות יהודים בהגדרה מאוד אחרת, שלאו דווקא מחברת אותנו לשורשים שבזכותם אנחנו מצאנו את עצמנו כאן. אז אני מנסה אפילו להיות יותר קיצוני ולהגיד שזה פשוט השתלטות של האורתודוקסיה, של קו אחד אשכנזי שהגיע מאירופה, ועניות דעתי הקובעת, זאת אומרת, זאת היהדות, ובעצם כאן זה חלק ישראל החילונית, או בן גוריון, או איך שלא נקרא לזה, בעצם אימצו רק דפוס יהדות אחד, ואז באמת מי שנאמר את זה בלשון הכי גסה, אכלו אותה, זה באמת העולים מצפון אפריקה, ואחר כך גם העולים מאתיופיה שעוד גיירו אותם, אלה שחלמו 2000 שנה לחזור לירושלים, הם צריכים לגייר אותם. למה? האמת שבאמת השאלות שאתה מעלה עכשיו, אתה אומר מי הפסיד מזה, יוצאי צפון אפריקה הפסידו מזה, יוצאי אתיופיה הפסידו מזה, בעיקר היהדות הפסידה מזה. תשמע, יש לנו באמת, ומסיבות קשות מאוד, המסורת שכולנו חלק ממנה, אם אפשר לקרוא לה ביחיד מסורת אחת, אולי צריך למצוא שמות אחרים, באמת התפתחה במרחב עצום, שבו לטוב ולרע לא הייתה לאף אחד ממש יכולת פיקוח. וצריך לשים לב, באמת, זה די מדהים לראות מה קרה במעבר מקהילה או עם בינלאומי למדינה. אחד הדברים שהיו צריכים לקרות, זה היה בעצם לראות איך היהדות, אם זאת מדינה יהודית, איך היהדות הופכת להיות הסטנדרט שדרכו אנחנו גם מנסחים דברים לגמרי אדמיניסטרטיביים, לגמרי טכניים. כלומר, אם יש, והדוגמה של יוצאי אתיופיה היא מרהיבה, מכיוון ש מסורת בית ישראל היא מסורת שמושתתת על תפיסות הרבה יותר קדומות של היהדות שהיו שם לפני מהפכת חז"ל. כלומר, כדי להבין את הילדה הקטנה שהולכת עם חצאית בית ספר לזה ונכנסת או לא נכנסת, או כן מכנסה, או כן חצאית, אנחנו צריכים ללכת 2000 שנה אחורה, כדי להבין מה בדיוק קרה כשהרבנים ניסחו מחדש מה זה אומר להיות יהדות. ויוצאי אתיופיה ברוב המקרים, כלומר, יש הרבה
הם הרבה נרטיבים מאיפה הם הגיעו ואיך, אבל הנרטיב הכי עמוק בקהילה הוא באמת הרעיון הזה של שבט דן, כלומר צאצאי שבט דן שיצאו לגלות בית ראשון ולא חזרו לגלות בית שני. ועכשיו כשהם מגיעים למדינת ישראל, אז הם שמרו על אותה יהדות, בתי נידה, דיני כשרות, קדושת אדם, קדושת המבוגרים, אותו דבר למשל המסורות כאילו מסורת משפחתית לפי האבא, הליניאג', כלומר מה שההלכה עושה על פי האמא, שאדם הוא יהודי על פי האמא, אז אצל יוצאי אתיופיה זה היה על פי האבא כפי שזה היה במקרא, ועל פי הדבר הזה הם נחשבו לא יהודים. כלומר, כאשר, ואפשר לראות בזה, אתה יודע, מהמון בחינות שמסתכלים על הדבר הזה, אז אומרים כאן ברור, זה גזענות, כי הם אחרים, הם נראים אחרת מאיתנו, אבל כשמסתכלים על השפה, שבה השתמשו כדי להדיר אותם, רואים שזו שפה יהודית בלבד. וזה לא שהיהדות פתאום הוציאה ממנה פנים כל כך רעות, אלא מכיוון שפשוט היינו צריכים, לראשונה בהיסטוריה שלנו, ליצור קריטריונים מדיניים דרך היהדות. כלומר, אין חצי אזרחות. אתה לא יכול להגיד על אדם שהוא חצי יהודי או לא יהודי. והאמת שבשנות ה-50 הייתה הגדרה אחרת של חוק השבות, אבל עם הזמן רואים שהרבנות הראשית קיבלה יותר ויותר יכולת ויותר ויותר מהלכים בקביעת הגבולות הגזרה המדיניים שלנו גם והאזרחיים שלנו, ובאופן הזה מה שאנחנו רואים עם יוצאי אתיופיה הוא יכול להיות הולדה פשוט של זה של ההיגיון המדיני האדמיניסטרטיבי הקר המכוער המערבי, פתאום מדבר בשפה כאילו שפת קודש. ואני חוששת ששם באמת הרבה מהמערכות שאנחנו כולנו תלויים בהן, מערכות המדינה, יש להם את הניב הכפול הזה, שמדברים בעצם גם בשפה שאמורה לנסות לסדר לנו את הבירוקרטיה כדי שנצליח לתפקד, וגם בשפה שכאילו מדברת על השורשים שלנו. אבל חשוב לראות בחינוך, זה לא סתם שאנחנו כל כך מפורדים ותמיד מאשימים את מערכת החינוך בדבר הזה, כי אני חושבת שאם הצלחנו לגשר על איזה שהם פערים כשאנחנו הולכים ביחד ברחוב, או כשאנחנו בתחבורה ציבורית, אם בכלל, או באיזה שהם אירועים אחרים, אני מנסה לחשוב איפה עוד אנחנו מתקבצים ביחד כישראלים, אז מערכות החינוך זה המקום שבו באמת אנחנו נרגיש את השוני התרבותי בינינו, ואנחנו באמת נרגיש את המסורות החינוכיות שהבאנו איתנו מכל מקום, ואת הפער בינן לבין המסורת שמלמדים אותה. ולכן זה לא רע שהדברים האלה יוצאים, אבל אין ספק שאנחנו מהמקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו, צריכים להקדיש מחשבה מחודשת לאותו הרעיון של ליצור את דמות הישראלי דרך מערכת החינוך. כי כשמנסים להשליט את זה מלמעלה למטה, כמו שדינור ניסה לעשות, וכמו שקרה ליוצאי צפון אפריקה כשהגיעו בשנות ה-50 וה-60, אז זה באמת לא עובד, זה מעורר אנטי. והתפקיד שלנו עכשיו, אני חושבת גם מחוץ למערכות החינוך באופן כללי, הוא באמת להתחבר מחדש, למצוא או להמציא שלם שאנחנו כולנו יכולים להיות חלק ממנו. את יודעת, אני הרבה מדבר על זה שצריך להפריד את הדת מהמדינה, ואולי צריך להפריד גם את החינוך מהמדינה. זאת אומרת, אנחנו הגענו לאיזה מצב שהמדינה מכתיבה לנו פה דפוס שהוא לא קיים, הוא וירטואלי, ובעצם ציבור ענק של אנשים שהם, נאמר הם יהודים, אבל הם לא יהודים לפי האורתודוקסיה, זאת אומרת הם לא נוהגים, הם התינוק שנשבע, זאת אומרת עליהם אומרים האורתודוקסים זה התינוק שנשבע, ויש כל מיני דיונים, האם זה כך, האם זה כך, אבל בואו נדבר על הדברים ישירות, זאת אומרת שהאורתודוקסיה השלטת לא משחררת, ופה צריך להיות איזה תהליך שאנחנו נשתחרר מזה, נכבד אותם, נכבד את האורתודוקסים, נכבד את הרפורמים, נכבד את הקונסרבטיבים, נכבד את המוסלמים, את הנוצרים, כי זאת המדינה, היא מדינה מעורבת, היא רב תרבותית. אני מסכימה, כלומר, מה שאתה אומר מאוד מאוד, כן,
נוגע לליבי ולכל מה שאני חושבת עליו עכשיו, מכיוון שכפי שאתה מתאר, האורתודוקסיה שקיבלה כוח מאוד מאוד גדול, או לקחה לעצמה במהלך השנים האלה של המדינה כוח מאוד גדול, זה מאוד מעניין להבין שהסוג של הדתיות שאנחנו נתקלים בו עכשיו בישראל, בכל מיני דרכים, גם החרדיות או הדתיות שמקדשת את אדמת ארץ ישראל ואת הלאומיות, או אפילו הלאומנות היהודית, זה הכל המצאות חדשות. כלומר, זה טוען לאנחנו כאן כדי להפוך להיות, לממש את מה שאז בני ישראל לא הצליחו לעשות. אבל בעצם, לפני 75 שנה, אף אחד מאיתנו, אי אפשר היה אפילו לדמיין אותנו. עד אי פעם שמעת על קהילה יהודית שלמה שמתקיימת מתלמוד תורה. אני לא חושבת שלפני מדינת ישראל הדבר הזה בכלל היה קיים, ובאותה מידה אני לא שמעתי על מדינה שבה קריטריון להגירה זה בעצם קריטריון הלכתי. והדברים האלה בנקודות הקטנטנות עושים בדיוק את מה שאתה אומר, בעצם מראים לנו שכשאנחנו משתמשים בדת למטרות מדיניות, אנחנו עלולים לאבד את אותו הדבר ששמר עלינו במשך כל כך הרבה שנים בתפוצות. ואתה מדבר על התינוק שנשבע, ובאופן כללי על מי הוא יהודי בישראל, או מי כיהודי יכול לקבל זכויות כאלה או אחרות בישראל. אז הדבר הראשון שזה העלה לי, זה באמת איזו תגובה שקיבלתי מתישהו מתלמידה שלי, כששאלתי אותה, תלמידה דתייה לגיטרה, כשניגענו ביחד ושאלתי אותה שאלות על יהדות, אז היא אמרה לי, אבל מה זה מעניין אותך כל כך? חשבתי שאת חילונית רגילה מתל אביב, שלא שמעה על אברהם. ואני אמרתי לה, מה זאת אומרת? נראה לך שיש דבר כזה? והיה לי מאוד חשוב להסביר לה שחילונית רגילה מתל אביב ולא לשמוע על אברהם, זה לא בדיוק אותו דבר. זאת גישה מאוד אחרת לאותו הדבר. גם בן גוריון אגב, כשהוא חשב על מדינה יהודית ודמוקרטית, הוא ראה את היהדות שהוא הביא כיהדות. הוא נתן אחר כך לאורתודוקסיה את הפרי ריין שלה, ובאמת אנחנו עד היום סופגים את ההשלכות של אותן הבחירות שהיו לו ולממשלה לא מנוסה היא. אבל אין ספק שכשהוא מדבר על חזון נביאי ישראל, על הצדק והשוויון שיהיו כאן עבורנו, הוא לא דיבר על חזון של מדינת הלכה, הוא דיבר על חזון יהודי, שכשאני חושבת על חילונים או על תינוקות שבועים, אני חושבת על החזון הזה. נגיד, יש תזה מדהימה של אניטה שפירה, שקראתי אותה לפני איזה 10 שנים, אני חושבת, יוציא את המאמר הזה, לגבי התנ"ך, החשיבות של התנ"ך בתור ספר הספרים בהקשר הישראלי דווקא. ואני זוכרת, סבא שלי, זיכרונו לברכה, היה מדבר איתי המון על התנ"ך, הוא היה יודע את התנ"ך בעל פה, מעולם לא הייתה לו כיפה על הראש, הוא לא שמר שבת. אבל התנ"ך היה ממש דמות בחיים שלנו, זה הסיפורי התנ"ך, גדלנו על סיפורי התנ"ך, ו גם הוא, חידון התנ״ך וכל הדברים האלה, הייתה תקופה שהתנ״ך היה מאוד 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 חשוב עבורנו, עבור החילונים, אני אומרת, החילונים בישראל. ועם השנים, המעמד של התנ״ך ירד בצורה דרסטית עבור האוכלוסייה שלנו וגם עבור אוכלוסיות אחרות. אצל החרדים לא לומדים את התנ״ך, לומדים את התלמוד, לומדים ספרות הלכה, הם כמעט ולא מגיעים לטקסט הזה. ולצד זה, באמת הנרטיבים שגרמו לנו לראות את עצמנו כאלה שהופכים את התנ״ך ללייב, הם התחילו להתרושש אחרי מלחמת יום הכיפורים, וכשהתחילו ההתנחלויות, פתאום מישהו אחר לקח את התנ״ך. והחילונים נשארו בעצם בלי ספר שמחבר אותם למקום שבו הם נמצאים. אז כל התהפוכות האלה, האמת שהם סימן לתרבות חיה שמתרגשת ושמחליפה לעצמה ספרים ודמויות אב וממשיכה הלאה. אני כן חושבת שאנחנו צריכים להשתכלל מהבחינה הזו של איך להשתמש ביהדות לכאורה נגדה, אתה יודע, כמו שאומרים, עת לעשות לאדוני יפרו תורתך, איך אנחנו יכולים, כמערכת חינוך ישראלית כלשהי, בעצם לא להתנכר לעומק העצום שאנחנו לוקחים איתנו, אלא באמת להשתמש בו לטובתנו. אצל הבודהיסטים יש משל נורא נחמד, משל האש, שמגיע חכם מנג'וסרי ואומר למלך שבעצם התורה הזו, הבודהיזם הוא לא טוב או לא רע, הוא כמו אש, אתה יכול לחמם איתו, אתה יכול לשרוף איתו, אתה יכול
להכין איתו כל אוכל שתרצה, ואתה גם יכול להחריב את כל העולם. והשאלה היא איך אתה יודע להשתמש בו. מה שברור זה שחייבים לדעת איך לשחק עם האש הזו, כדי לא לאבד את היכולת שלנו באמת להתקיים בצורה אוטונומית. ומהבחינה הזו אנחנו צריכים, אני חושבת, להשתכלל, גם מבחינת מערכת החינוך הממלכתית, וגם מבחינת, וגם הדתית, וגם החרדית, כלומר ליצור יותר חיבורים בינינו, וגם להיעזר באקדמיה. אתה יודע, אם כבר יש מקום, אם יש משהו שהאקדמיה כל כך רוצה להיות רלוונטית, אם יש משהו שהיא יכולה לעשות עבור החיים בישראל, זה באמת לנסות לראות איך אנחנו עובדים עם כל הידע ועם כל המגוון הזה שאנחנו הגענו אליו, כאילו, בכאן ועכשיו שנוצר. כן, יש פה הרבה שאלות, והשיחה הזאת עושה טעם לעוד שיחות שאנחנו צריכים לעשות, כי זה באמת נושא שהוא קשה לעיכול, כי אנחנו אחרי 75 שנה פתאום מתחילים להתעורר, זה התחיל מאיזה מקום אחר, זאת אומרת זה ביעבע, כן? זה ביעבע בחברה, אבל יצא בכל פיצוץ גדול בגלל רפורמה משפטית, וזה מעניין שבעצם אנשים אפילו לא הבינו שהם ירו לעצמם ברגל, ירו בנגמש, איך שהם רוצים לקרוא לזה, זה לא משנה, ופשוט פקחו את העיניים לאנשים, כולל לאנשים דתיים, וכולל לאנשים חרדים שהיום מבינים למה לא אוהבים אותם. וזה חומר למחשבה. אני חושבת שקודם כל, הכי חשוב שאנחנו נזכור שההגדרות האלה שקובלות אותנו עכשיו, חרדים, דתיים, מזרחים, אשכנזים, חילונים, הם לא, אני לא אומרת שהם לא היו קיימות, אבל הם בטח שלא היו קיימות עם התוכן שאנחנו מתכוונים אליהם עכשיו. ואנחנו יכולים קודם כל להיזכר בזה שיש לנו עבר מאוד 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 ארוך של איזושהי ערבות הדדית, שזה מקום שאנחנו יכולים בהחלט לבוא לתוכו. עכשיו, יש מגוון דעות גם בתוך האוכלוסייה החרדית לגבי מה הם רוצים ללמוד ואיך. אני באמת קטונתי, אתה יודע, אני לא חלק מהקהילה הזו, אז אני לא יכולה לדעת מהמקום שבו הם נמצאים, אבל אין ספק שיש הרבה מאוד קולות בתוך הקהילות האלה, שיכול מאוד להיות שהקולות האלה יכולים להוביל איזשהו שינוי שגם לא בהכרח מוצהר ברמה של המערכת, אלא באמת מתרחש על פני השטח. ואותו דבר, אני חושבת, יש גם קרן טלי שאני עובדת איתם, ומכון שכטר, שני המקומות האלה, אני מזהה בשניהם איזושהי גישה אחרת ליהדות, כחלק מהמצע שלנו, בין אם זה קרן טלי שמצד אחד מתגברים את לימודי היהדות ומאפשרים לתלמידים, אני למדתי שם כשהייתי בכיתה א' עד ו', ומאפשרים באמת לתלמידים ולתלמידות להכיר את האוצר הבלום הזה של התרבות היהודית. אני זוכרת את שיעורי ביקורת המקרא בגיל 12, זה היה מאלף. ומצד שני, הם גם עושים מפגשים עם תלמידים מבתי ספר ערביים, כלומר, ליצור את הקשרים האלה. אותו דבר, מה שנורא נורא מעניין בשכטר, זה באמת מגוון התוכניות שמתרחשות על יהדות ו... אני עושה את היהדות וחינוך, אבל יש גם יהדות וליווי רוחני, יהדות ואומנויות, כלומר היכולת שלנו רגע להסתכל על היהדות מעבר לקטגוריה של הדת, כי הדבר הכי עצוב וחבל בחיבור של הדת והמדינה שלנו, זה שבאמת ישראל זה המקום היחיד שבו היהדות היא רק דת. זה כל כך עצוב. אנחנו היינו תרבות עצומה, ואנחנו עדיין יכולים להיות. כל מה שאני אומרת זה שבאמת אפשר להשתמש במערכות החינוך אחרת, וכפי שאתה אומר, יש אנשים ש... כבר עושים את הגנים שלהם ואת האנשים שלהם ויוצרים לעצמם מערכות אחרות, אבל אפשר גם להגיד כחברה, תשמעו, אתם, כאילו, היסודות שהנחתם, כבודם במקומה מונח, אבל הגיע הרגע שלנו להתעלות מעליהם וליצור עבורנו מערכות אחרות. אז אני מאוד מקווה שגם התוכנית ימה, שזו התוכנית החדשה שאנחנו פותחים עכשיו, למנהיגות חינוכית והתחדשות יהודית ויצירה, באמת תאפשר לנו רגע לחשוב קצת אחרת. אני יותר מאמינה במרחב שמתחת לרדאר ובין אנשים, מאשר במרחב המערכתי והמוצהר. ואני כבר יכולה לספר לך שאני נורא מתרגשת לשנה הקרובה, שיהיו בקוהורט שלנו, אנשים מורים לתנך מירושלים ואנשים שחיים בשומרון ואנשים שחיים בתל אביב ואנשים שבאמת מכל מקום שרוצים רגע לשאול איך אנחנו יכולים ליצור שלם חינוכי שבו אנחנו נוכל להיות שונים מאוד אחד מהשנייה. אני חושב שאחת השיטות היא פשוט צניעות,
לא לחשוב שאני יודע הכל, ולא שאני מחזיק את האמת, ורק אני יודע. נתחיל מפה, אני חושב אני אומרת, היהדות יכולה לשרת אותנו הרבה יותר טוב מכל דת אחרת או כל מצע רוחני אחר במקום שאנחנו נמצאים בו, כי אין לך עוד מצורות שתיעדו את המפסידים כפי שהם מתועדים בתלמוד, כל מי שלא עשו הלכה על פיו. אין כמעט מסורות שיש כל כך הרבה שפות שונות להתפלל בהן, ומאכלים שונים שמקיימים לכאורה את אותו המקום, ולכן הרבה דברים אנחנו קוראים להם פלורליזם, הם בעצם יהדות, זו היהדות, וחשוב לראות בגילום האורתודוקסי הכל כך קשה, אתה אומר, החרדים מבינים למה לא אוהבים אותם, הגילום הזה הוא לא, אני באמת פשוט רואה בו את החרדים עצמם, כי אם את המפלצת שיצאה משליטה, קצת את סבתא שבלעה את כיפה אדומה, והנה אנחנו מדינה ויש לנו באמצע איזה בבטן יהדות שאנחנו כבר לא לגמרי יודעים איך להתעמק ואיך להתעסק בבלי שתהיה פוליטית. אז אני מקווה שאנחנו נגדל למקום הזה. דוקטור מרווה שלו מרום, תודה רבה לך. תודה רבה לך.